שלום לכולם. במדריך זה נלמד כיצד ליצור כותרת שונה בכל עמוד במסמך הוורד. במצב הרגיל בוורד אנו יוצרים כותרת עליונה זהה בין כל דפי המסמך. כדי ליצור כותרת שונה בכל מסמך יש לבצע את הפעולות הבאות. ראשית, אנו נפתח מסמך וורד חדש על ידי לחיצה על קובץ חדש ונבחר במסמך הריק. עתה אנו נוסיף כותרת עליונה חדשה. ניגש בסרגל להוספה, נלחץ עליו, ניגש לכותרת עליונה, נלחץ עליה ונבחר אחת מהרובליקות. אני אבחר את הראשונה לצורך הדוגמה. עתה נכתוב את הכותרת שאנו רוצים. אני כתבתי כותרת שונה למסמך וורד אחד. עתה נסגור את הכותרת על ידי לחיצה על כפתור סגור כותרת עליונה וכותרת תחתונה. עכשיו, אם נוסיף עמודים בוורד, בכל עמוד תישאר לנו תמיד הכותרת הזו, כותרת שונה למסמך וורד אחד. עתה אני אסביר כיצד אפשר לשנות שבכל עמוד תהיה כותרת אחרת. מה שצריך לעשות כרגע זה להיכנס בסרגל הכלים לפריסת עמוד, ללחוץ עליו, להיכנס למעברים, ואז ללחוץ על העמוד הבא. כרגע נפתח לנו עמוד שני, אפשר לראות פה למטה עמוד שני, שעדיין הכותרת היא כמו בעמוד הראשון, כותרת שונה למסמך וורד אחד. עתה אני אעמוד על הכותרת ואני אלחץ פעמיים על הקליק, דאבל קליק. עתה נכנסתי שוב לכלי כותרת עליונה וכותרת תחתונה. עליי ללחוץ על קשר לקודם, בעצם לבטל את קשר לקודם. ועתה אני יכולה לשנות את הכותרת בהתאם למה שאני צריכה. כותרת שונה למסמך וורד אחד, אני אשנה את זה לכותרת שונה מהעמוד הראשון. לסיום, אני אלחץ על סגור כותרת עליונה וכותרת תחתונה. עתה, באותו מסמך, יש לי שני עמודים, שהכותרת הראשונה בעמוד הראשון כותרת שונה למסמך וורד אחד, ובעמוד השני תופיע לי הכותרת השנייה שהזנתי, כותרת שונה מהעמוד הראשון. עד כאן המדריך לכתיבת כותרת שונה למסמך וורד אחד.